שעכשיו אנחנו 10 זוגות. הכתומים, ספיר ודור עזבו, הם כבר לא בתוכנית, הם הגיעו אחרונים אתמול, אז הם לא מצטרפים איתנו ליעד הבא. זה מבאס, זה לא כל כך כיף שזוג הולך. מצד אחד זה מאוד מאוד כיף כי אתה נשאר, אבל זוג אחד הולך הביתה והוא סיים את הטיול שלו פה, את המרוץ למיליון, וזה בטוח מבאס בשבילהם. אז אני ומולדה לא כל כך שמחים. אנחנו בסדר, מקווים שהם לוקחים את זה בסבבה, שהם זוכרים שזה בעצם רק משחק, והחיים האמיתיים הרבה יותר מעניינים בסופו של דבר, כי חוזרים הביתה אחרי שלמדנו הרבה דברים, והרבה דברים מעניינים קרו. אז אנחנו מאחלים לספיר ולדור בהצלחה בדרך החדשה שלהם בארץ. אנחנו מקווים שהיה להם ממש כיף, ושאנחנו בטח נתראה כשנחזור הביתה. וזהו, הם חמודים בסך הכל. בטח היה להם ממש מצחיק. בטח היה להם ממש מצחיק פה ברום.